שאוהב אותם. אל תשאר אנשים שם צערים את השם בגנבת דעת וכספים והלבנת הון וכאלה דברים. כי אלה עוד מעט, עוד חודש, חודשיים. עד 10 בטבת, קחו את זה בחשבון, עד 10 בטבת אחד לא יישאר. יהיה דבר בעם, יהיה מכה מכה. עד 10 בטבת. אך יגמר שמיטה תרמי יקרה. והתייעד ממהר במחשפים, במנאפים, בנשבעים לשקר, הבטחות שווא, עושקי שכר שכיר, אלמנה ויתום, ומתגר. השם בעצמו, לא יש לה שליחים, בעצמו, אמור בית בית, כמו מצרים, טק, ייתן מקווי לך. אין תיאת אצבעות, אין כלום, אין לו גוף, אין לו גוף. אוי להם על אנשים. אמר רבי מאיר, המרמה בדרכיו, מת בחצי ימיו. והמרמה את הבריות, מתאבל בסופו. כל אותם אלה שנהיו צדקניות, מציאת עצות, אתה תראה. רק בעיניך תביט ושלומת רשעים תראה. יש לכם יעד, הנה הזמן שאמרתי לכם. לא פשוט. אומר החפץ חיים, אני מכיר את הלשון שלו. ואני יושב, ובדי בשנת תו שין, התף רש תדיקטט, שנה אחת לפני תפשין. ואני ישראל הכהן יושב ושרתה לרוח הקודש. הוא כותב. אני אתמול, שם קראתי, לפני שמר. ושרתה לרוח הקודש. כי זו המלחמה שעושה הנאצי הזה עם השמו, בדמי משין. תיקח 5 שנים. בשנת תפשינה, תסתיים מלחמה בקורבנות ימים. אבל רואה אני שאחר כך יספרו ישראל 10 שמיטות. כמה זה שמיטה? 7 שנים. כלומר, מתפשין עד תפשין עיני נגמר 7 שמיטות. ובתפשין עיני תהיה שמיטה, ואחר כך יהיו פלאות בעולם ואשר מי שישרוד. אז למה זה אחד מהכנסת, אחד מהמפלגה? זה אמר החפץ חיים. אני קורא עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. החפץ חיים היה המילים שלו, מטילי זהב, משנה ברורה. אבן הפינה של ההלכה זה משנה ברורה. עשות, ששמיע את הלשון, צניעות. כך הוא אמר. לפני כן, בתף קופעין, הדמור הזה כן היה בעל קורא. הגיע פרשת פיקודי, והוא אומר, שם כסוף, ואת 1,705 עשה בבים לעמודים. הוא היה בקי בכל האותיות, הוא היה בעל קורא הרבה שנים. אף אחד לא מוכן לקרוא כשהוא נמצא. מה קורה קבוע? קרא, ואת ה' עשה ב5 ו8. בעל שם באשכנז נוהגים, שפה שהבימה של הספר תורה, עומד שם אחד, מתקן אותו, אף אחד יכול לתקן. כשלא לבייש אותו, בשקט, מתקן אותו. לא היה א' ואת האלף. לא בסגול, בקמץ. מסתכל עליו. ואת ה' 4 פעמים, החזיר אותו. מה אני אעשה? הדבור הזה כן. בחיים לא טעה. ואני 4 פעמים תקן אותו, תבין, תהיה בשקט. אחר כך שאל אותו, כבוד הרב, מה התכוונת? כשהגיע ה' 5,775, יהיה בבים לעמודים. ירצה הקדוש ברוך הוא לסיים את הגלות שלו, עם ישראל. רק אז תהיה שנה לא פשוטה באמת. אז יהיה המבחן, ושבתם וראיתם, בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לשבת. הנה שני גדולי העולם, הדמור הזקן בעל התניא והחפץ חיים. ואני מכיר לכם את הלשון כמו צ'י, לא שאני מנחש. כי היה בשבילי הפתעה כזאת, לקרוא כזה מאמר של החפץ חיים.